הלוואי ומענן תרד עלינו כשם הלוואי ולא ננטוש את דרך התקווה הלוואי שלא נכרע ואיש אחים יואר הלוואי והתמזגו מזרח ומערב הלוואי שלעולם הזה יש תקווה היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אתן מכירות את זה שמישהי מעלה תמונה לפייסבוק של עבודה והיא רושמת עליה כך הגיע אליי מבונה ציפורניים אחרת. ואז היא מעלה תמונה ליד ורושמת כך יצאה ממני. בדרך כלל יש הבדל עצום בין העבודה הזאת שלא נראה טוב לבין העבודה שהיא עשתה אותה והלתה אותה. ממש, מה אני אגיד לכם? מחיאות כפיים. אתן חושבות שבאמת מגיע לאותה בונת ציפורניים לייק? אתן באמת חושבות שצריך לפרגן לה על מה שהיא עשתה כרגע? אני לא יכולה לשתוק יותר, כאילו, במיוחד אחרי השיחת טלפון שקיבלתי לפני בערך שבועיים, ואני אספר לכם גם כן עליה, ואני חייבת קצת להרחיב את הנושא הזה. אני מדי פעם הזכרתי אותו בערוץ בסרטונים שלי, אבל לא ממש שמתי עליו דגש. ואני רוצה שיהיה מודעות לנושא הזה. אומנם אני רואה את זה פחות בשנים האחרונות, אבל עדיין אני רואה את זה. ואני לא מבינה, איך בונת ציפורניים יכולה לעשות דבר כזה. איך לא נצבט לה בלב שהיא מעלה עבודה של מישהי אחרת ומפארת את שלה. זה כאילו, מה? מה? את באמת חושבת שזה באמת משהו יפה? זה משהו טוב? את רוצה לשבח את עצמך? תשבחי, אבל לא על חשבון מישהי אחרת. מה עשית פה? מה עשית פה בעצם בפוסט הזה שאת העלית? א' כל פגעת בקולגה שלך. קולגה שלך שיושבת מעבר למסך. ומסתכלת, הרי אנחנו מכירות את הציפורניים של הלקוחות שלנו, אנחנו מכירות את המדבקות שלנו, את האבנים שלנו, לכל אחת יש דברים אחרים, לא לכולנו יש את אותו דבר, הלאגג'ל, הצבעים, הכל, כל המוטיבים, אני יודעת איך אני מקשטת, איך אני מעצבת ציפורניים, לכל אחת יש את היד שלה. כשאני רואה דבר כזה, לוקח לי אולי עוד שנייה להבין שזאת הלקוחה שהייתה לי, זאת לקוחה שלי שהלכה למישהי אחרת, ואז מתחברת לי גם הבושה שהיא גרמה לי. מה זה ככה הגיע אליי מבונה אחרת? מה זה אומר? מה, שהעבודה שלי לא טובה? ככה לבייש אותי? זה מה שאת עושה. זה מה שאת עושה כשאת מעלה דבר כזה. זה כל כך נורא, זה כל כך משפיל, זה כל כך פוגע. וזה גורם לקולגה שלך לשבת מאחורי המסך ופשוט לפקוט. קודם כל, אם אני לקוחה, ואם את לקוחה ונכנס במקרה לערוץ כאן ובמקרה לסרטון הזה, מאיפה אנחנו יודעות באמת אם זה בגלל עבודה? תסכימו איתי שיש הרבה מאוד פעמים שאנחנו עושות עבודה ללקוחה והיא לא יודעת להשתמש בציפורניים או שיש לה שומן בציפורניים, אני אפילו לא רוצה להיכנס לזה. יש הרבה סיבות שלפעמים ציפורניים לא מחזיקות או שמשהו התקלף, נשבר וזה נראה לא טוב. זה לא חוכמה להראות דבר כזה, זה לא מעיד על עבודה של מישהי אחרת. ואתן יודעות מה? גם אם זה מעיד, וגם אם אותה בונה ציפורניים זה בגלל העבודה שלה, היא בתחילת הדרך, היא יצאה, היא למדה, היא מתחילה להיאבק בתחום, בכל מה שקשור. למה לבייש אותה בצורה כזאת? למה להראות את העבודה שלה בצורה כזאת? הרי אין לה פרקטיקה עדיין, אין לה מיומנות, היא לא משופשפת מספיק בשביל לבוא ולהביא עבודה ממש מושלמת. למה לעשות את זה? ומעבר, היא מורידה עבודה ורושמת, כך יצאה ממני, סליחה, כל אחד שתשב כאן, תצא מושלם, הרי אתן יודעות את זה. גם מי שבתחילת הדרך ויש לה בעיה, היא יודעת שתמיד שאנחנו עושות ציפורניים למישהי, הכל פרפקט, הכל נוצץ, הכל יפה, הכל מושלם. אבל אחרי 3 ימים אנחנו יכולות לראות בדיוק את העבודה. למה? כי
כל שלושה ימים יש צמיחה של הציפורן, ואז אפשר לראות אם כל האקריל או הג'ל מתנתק, מתרומם, אם הלק ג'ל מחזיק מעמד, אפשר ככה לראות אם כל האורחים שווים אחד לשני, אפשר לראות קצת יותר כי הציפורן טיפה צמחה. כשאת מצלמת עבודה, כשהיא קמה מהשולחן, אחרי שסיימת לה לעבוד, מי אומר שהעבודה שלך טובה? כאילו, איזה מין השוואה הזאת? מה זה הקיצוניות הזאת? להראות מישהי אחרי שבוע, שבועיים, שלושה, את המצב של הציפורניים שלה, ולהראות מישהי שיצא ממך אחרי שנייה, שהכל מבריק והכל נוצץ והכל במקום. מי מבטיח לי שהעבודה שלך היא תהיה הרבה יותר טובה מזאת? הדבר הזה כל כך חמור, כל כך, כל כך לא נכון, וכל כך פוגע. אף אחת מאיתנו לא הייתה רוצה לשבת בכיסא הזה של אותה בונת ציפורניים מסכנה שכתוב על העבודה שלה, כך הגיע אליי מבונת ציפורניים אחרת. לא יודעת, לי יש צמרמורת, אפילו רק מלחשוב דבר כזה, מלעשות דבר כזה ולעלות את זה לפייסבוק. דבר נוסף, את יכולה לשבח את עצמך? כן. את יכולה להעלות עבודה שלך ולכתוב כמה עבדת קשה ואיזה חומרים השתמשת וכמה זמן לקח לך לעשות את הקישוט המדהים הזה? כן. אבל את לא יכולה לשבח את עצמך ולהלל את עצמך, כי זה מה שאת עושה בתמונה, על חשבון מישהי אחרת. איפה נשמע דבר כזה? איך אפשר לשבח את עצמי על חשבון מישהי אחרת, להוריד אותה למטה בשביל שאני אהיה יותר למעלה? רואים את זה, זה שקוף, זה מבייש לא רק את הבונת ציפורניים המסכנה, אלא גם אותך, שאת העלית עבודה כזאת. זה כל כך חשוב לי להעיר, להעיר באלף, לא בעין רק. להעיר את כל הנושא הזה על מנת שמי שעושה את זה תפסיק לעשות את זה, שאיכשהו הסרטון הזה יתגלגל אליה, אם תשתפו אותו בפייסבוק, יתגלגל אליה והיא תראה את זה, אולי תלך ותסיר את מה שהיא עלתה לפני שבוע, את מה שהיא עלתה לפני שבוע ופגעה קשות, אני אומרת לכם, פגעה קשות בבונת ציפורניים. אתן יודעות, אפילו בהלכה, ולא מעניין אותי אם את צופה בי ואת עשית את זה ואת פחות מאמינה, כן מאמינה, מאמינה קצת, אפילו בהלכה, שזה התורה שלנו, כתוב בהלכה, המתכבד, המתכבד בקלון חברו, אין לו חלק לעולם הבא. הדבר הכל כך גרוע בעולם שלנו זה לבייש מישהו אחר. ותמונה כזאת, פוסט כזה, מבייש, ובטח ובטח בפייסבוק, מבייש את אותה בונת ציפורניים מסכנה. אני לא רואה את זה בפוסטים של ספרים. תגידו לי, תכתבו לי בתגובות, אתן רואות את זה בפוסטים של ספרים? יש ספר שראיתם כך הגיע אליי וכך יצאה ממני? אני לא ראיתי כזה דבר, אפילו קוסמטיקאית, היא תראה אור פנים של מישהי, אבל לא שהרסו לה אותו, אלא איך היה לה ואיך היא שיקמה אותו, או אני לא כל כך מבינה בקוסמטיקה, אבל איך האור שלה נראה הרבה יותר טוב. אבל לא ראיתי שמישהו מבייש בצורה כזאת, כמו שזה נמצא פה בתחום שלנו. אני, למען האמת, לפני הרבה שנים הייתי רואה את זה המון, והייתי פשוט מתכווצת בכיסא. היום אני רואה את זה פחות, אבל אני עדיין רואה את זה, אבל כשאני מקבלת טלפון כל כך כואב, אני אומרת לעצמי איך אפשר לשתוק, לא אכפת לי שיהיה אש נגדי, ולא אכפת לי שתעשו לי דיסלייק על הסרטון הזה. מי אני חושבת את עצמי, ומה אכפת לי, ואיך אני מדברת ככה, ולא מעניין אותי. מעניין אותי שלא תהיה עוד בונת ציפורניים שתפקה ברמה שמישהי בכתה לי, לגבי הנושא הזה, ואני אשתף אתכם. הסכימה שאני אשתף אתכם, כמובן בלי להזכיר את השם שלה. אז יש לי קולגה שהיא בונה ציפורניים, ויש לה לקוחה, אני לא יודעת כמה זמן, אבל זאת לקוחה שלה, והלקוחה הזאת החליטה שהיא לא חוזרת אליה, והיא הלכה לבונת ציפורניים אחרת. עד פה זה בסדר, נכון? העניין הוא שאותה בונת ציפורניים חדשה היא חברה בפייסבוק
של אותה קולגה שלי, שהיא בונת ציפורניים. ואותה לקוחה הגיעה אליה, ועשתה אצלה מילוי, והבונת ציפורניים חדשה, העלתה את מה שאני מספרת לכם, היא העלתה את התמונה איך היא הגיעה אליה, ורשמה, כך הגיעה אליי מבונת ציפורניים אחרת, וכך יצאה ממני. היא לא ידעה, אותה לקוחה כנראה גם לא סיפרה לה, היא לא ידעה שמי שחברה איתה בפייסבוק זה אותה בונת ציפורניים. עכשיו תארו לכם, תארו לכם את הצער ואת ההלם ואת הבושה, את הבושה שאותה בונת ציפורניים, הרי תיגע את הלקוחה והלקוחה משותפת לשתיהן. תארו לכם כשהיא ראתה את הפוסט הזה, מה היא הרגישה באותו רגע. אני רציתי למות בשבילה ששמעתי את זה. זה כל כך הרגשה נוראית, כל כך פוגענית. היא יכולה באותו רגע לספר כל כך הרבה על אותה לקוחה ולהסביר, אבל אין לה למי. אין לה למי, כי כשמראים דבר כזה, את בעצם סותמת את הפה לאותה בונת ציפורניים שכבר זה מאוחר מדי. בקיצור, אותה בונת ציפורניים בכתה לי מאוד, מאוד. וזה כמעט גרם לה לנטוש את הכל, גם ככה יש לה קשיים. זה כמעט גרם לה לנטוש את הכל. השקעתי המון בשיחה איתה, המון. אני אפילו אומרת את זה, מקווה שזה לא יישמע שחצני, אבל אם לא הייתי עושה את זה, היא הייתה באמת פורשת מהתחום. העלבה כזאת מול כל העולם, זה אולי נראה מה, ואף אחד לא יודע שזו היא, ומה אכפת לה. היא יודעת אבל, היא יודעת, וברגע שאת יודעת ואת רואה את הבושה, את רואה שבישו אותך, את רוצה למות באותו רגע. שלא נדבר על זה שהלקוחה יודעת, הלקוחה הלכה אליה, והיא ביחד איתה בפייסבוק, והבונת ציפורניים, הקולגה שלי, היא רואה שאת נטשת אותי, היא רואה, אני מקווה שאני מסבירה את עצמי נכון, כי באמת זה כל כך יושב לי על הלב, זה כל כך יושב לי, הלקוחה יודעת שהיא עזבה אותך, ואני עוקבת אחרי הפוסטים שלך. לפחות תמחקי אותי מהפייסבוק, שאני לא אראה את זה, שאני לא אראה שעזבת אותי, ושעכשיו את מתויגת אצל מישהי אחרת, וזה לא נעים, זה מעליב. כל הנושא הזה כל כך קשה שאמרתי, נכון שמדי פעם במשך הזמן אני העליתי ודיברתי על הדבר הזה, אבל לא עשיתי סרטון על זה. הדבר היחידי שאתן יכולות לעשות טוב בחזרה זה לשתף אותו. לשתף אותו שתהיה כמה שיותר מודעות לנושא הזה, ושלעולם, לעולם, אף אחת מאיתנו לא תתקל בדבר כזה, כי תדעו לכם, זה יכול לקרות לכל אחת מאיתנו. לכל אחת מאיתנו, אני אמרתי, זה לא תמיד בגלל עבודה. ואם אף אחת לא תתחשב בשנייה, וימשיכו לעשות את הדבר המזעזע הזה, ואנחנו ניתן לו לגיטימציה, ונעשה לו לייקים, ונגיד לה כל הכבוד, איזה יופי יוצאת אותה, זה יימשך וזה יימשך, ויום אחד זה יגיע גם לנו. אתם לא תדעו מאיפה זה בא, וזה יגיע. תשתפו את הסרטון הזה, בבקשה, שתהיה מודעות לנושא הזה, ושאף אחת לא תעבור את מה שאותה בונת ציפורניים עברה. אתן יודעות, אני מרגישה בערוץ הזה שאני אורחת אצלכן, אבל אני גם סוג של מארחת אתכן בערוץ אצלי. ואני מרגישה שאני יכולה לדבר אליכן, ואני יכולה לשתף אתכן, ואני יכולה לספר לכן מה מעיק, מה מטריד, מה טוב, על מה אני ממליצה, על מה אני פחות ממליצה. אני תמיד כנה איתכם, אני תמיד אומרת לכם את האמת, כי זה חשוב לי, זה מאוד חשוב לי. לי בתחילת הדרך לא היה מי שבאמת תמך ועזר ונתפסתי בו ויכולתי ללמוד המון בכל רגע נתון. יש בערוץ הזה מעל 400 סרטונים על הכל, על בניית ציפורניים, על שיטות עבודה, על מה אני אוהבת לעבוד, על קישוטי ציפורניים, צעד אחרי צעד, על ביטחון בעבודה, על מצבים שאנחנו נתקלות בהם בתחילת הדרך. הלוואי שלי היה סרטון כזה בתחילת הדרך שהיה מחזק אותי יותר. כל דבר שאני עושה, באמת אני רוצה לגעת בכם, ממש לגעת בכם,
שבאמת תאמינו לי שמה שאני אומרת זה אמת, זה רק אמת. משהו מציק לי, אני לא סתם באה ישר למצלמה ומדברת. משהו משמח אותי, אתם שומעות ואתן רואות. הכל אותנטי, כל מה שקורה הכל אותנטי. ולכן באמת חשוב לי הסרטון הזה, כי אני לא רוצה שעוד אחת מאיתנו תשב לפקוט בגלל דבר כזה. אז אני מאוד אשמח אם תעשו לסרטון הזה לייק ותשתפו אותו. ואני מקווה שהצלחתי להאיר באלף את הנושא הזה, ושלא נזכה לראות אותו בפייסבוק, וגם אם חלילה ישנה בונת ציפורניים שלא מודעת לזה, ולא ראתה את הסרטון הזה, ולא יודעת מה זה גורם, אז אל תעשו לה לייק. אל תעשו לה לייק ותכתבו לה אפילו בהודעה פרטית שהיא תסיר את הדבר הזה ותעלה רק את העבודה שלה. אין שום דבר רע בזה, והיא תקבל הרבה מאוד לייקים בשביל זה, ולא בגלל שהיא מעלה את עצמה ומביישת על הדרך מישהי אחרת. תודה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.